למה חמוד? כן. תעביר לי בבקשה תפוח אדום. בסדר. הנה. תודה, מתוק. מה לי? למה? למה מה? למה גברת היפופוטם צריכה לאכול רסק תפוחים? כי יש לה כאב בטן. ורסק תפוחים שמכינה בשבילה יהיה תרופה מצוינת. אז אני רוצה להפעיל את המחיר. לא, מה פתאום? למה? זה מסוכן. זה בכלל לא מסוכן, את תראי שאני יודע. אמרתי לא. אבל למה? כי זה מכשיר חשמלי, יש בתוכו סכינים חדות ואתה עלול להיחתך. אתה עוד קטן בשביל להפעיל מכשיר כזה. אני? עוד קטן? אתה לא מספיק גדול בשביל להפעיל... אם אני קטן, אז אני לא עוזר לך יותר. אני לא אמרתי שאתה לא יכול... לא צריך טובות. לא מקשיב לך, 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 לא מקשיב לך. לפעמים הוא כל כך מוזר. לא מקשיב, לא מקשיב, לא מקשיב, לא מקשיב, לא מקשיב. שלום לכם. היום אנחנו נדבר על גדול וקטן. למשל, שני הבלונים האלה. זה גדול וזה קטן. ההבדל ביניהם הוא לא רק בגודל, הוא בכל דבר, כמו למשל ברעש שהם עושים כשהם מתפוצצים. בלון גדול עושה רעש גדול, הנה. זה הכל. אם ככה, הבלון הקטן עושה רעש ממש ממש קטן. הנה. בלון קטן. כאב ראש גדול. למה? אני לא מקשיב לך. אבל אני רוצה להסביר לך. אני לא שומע אותך. אולי אתה מפסיד? אני לא יודע כי אני לא שומע אותך, כי אני לא מקשיב לך. אז אתה לא שומע פעם. שלום לכם. שלום, טל. טל. אני מכין סלט פירות, יש לכם אולי בננו? כן, הנה. על הפחית? איפה? בבקשה. מצוין, תודה רבה. מה זה? עסק תפוחים. אפשר לטעום? בבקשה. וואו, וואו, זה ממש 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 טעים. מאוד תודה, אני שמחה. בשביל גברת היפופוטם, אתה חושב שגם היא תאהב את זה? אני בטוח. מה? זה לא ממש מספיק בשבילה, ונגמרו לי התפוחים. אני צריכה להכין עוד. אז מה הבעיה? בואו נלך שלושתנו ונקטוף עוד. אוקיי. למה אתה בא? אתה לא יודע שאני לא יכול לעשות דברים כאלה? למה לא? כי אני קטן, כי זה מסובך בשבילי. מה כל כך מסובך בלקטוף תפוחים? תשאל את מלי. מלי, על מה הוא מדבר? על זה שהוא רצה להפעיל את המכשיר ואני לא הרשיתי. נכון. נכון, אמרתי לו שהוא קטן מדי בשביל להפעיל את זה. לא נכון. מלי צודקת. לא. אתה באמת לא צריך לעשות את זה. כן, אתה קטן מדי בשביל להפעיל את המכשיר. אבל... אתה מספיק גדול בשביל לעשות דברים אחרים. נכון מאוד. אתם מבלבלים אותי! מה? אני קטן או גדול? להגיד מי יכול מה קטן ומה גדול. נמלא התגמל, לא נראה אותה בכלל, אבל ליד גרגר סוכר. נמלה נראית כמו הר, נמלה נראית כמו הר. להגיד מי יכול, מה קטן, מה גדול. למשל הבלון. והגול הוא נדמה עוד גדול, אבל פתאום אחרי רגע הוא קטן כמו כתם צבע. הוא קטן כמו כתם צבע. להגיד מי יכול מה קטן ומה גדול. ואני רוצה לשאול, אני קטן או כבר גדול? עכשיו למה?
אתה פספון, אתה גדול, אתה תנין, אתה סגול, אתה שובב, אתה תינוק, אתה חמוד, אתה ירוק. את זה אדם מחליט לבד, אם גדול או אם קטן, אם קטן או אם גדול. אתה יכול להיות הכל, להגיד מי יכול, מה קטן ומה גדול. איזו מגבעת יפה. שלום הקיפוד. מה חפרפר? בוא תיכנס. שלום. תראה איזו מגבעת יפה קניתי לך. ומה זה? זה לא. מגבעת גדולה שקנית בשבילך. לא, אתה לא מבין. אני מבין טוב מאוד. לי אתה קונה מגבעת קטנה. למה אתה קונה מגבעת גדולה? אבל... לא יעזור לך, אני לוקח את המגבעת הגדולה וזהו. אבל מה החפרפר? זה בכלל לא... תישאר מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה החפרפר? תיזהר! מה החפרפר? אתה בסדר? המגבעת הגדולה שקנית, לא רואים איתה כלום. זו לא מגבעת! זה היה... פח זבל! זהו, בואו נצא לקטוף עוד תפוחים. גברת היפופוטם כבר מחכה לרסק שלה. למה, אתה בא איתנו לקטוף תפוחים? כן! היי, טל! שכחת את הבננות שלך. זה בסדר, אני אקח כשאני אחזור. אתה בא? רגע, יש לי רעיון. עכשיו רעיון איזה? תשמעו, אני לא יכול לבוא. מה? למה? ככה, לא חשוב. תיכו. טוב. להתראות. להתראות. עכשיו אני אראה להם שאני לא כל כך קטן כמו שהם חושבים שאני. כל הבננות להסתובב נגד כיוון השעון. כל הכבוד. יופי יופי. כל כך מצחיק, איך מה אני אומרת? ואז אמרתי לה, תשמעי, אני אלך ואז... היי, טל. מה קורה פה? מה, אני מכין רסק בננות לגברת היפופוטם. רסק בננות? אני לא מבין, בשביל מה? אני אוסיף את זה לרסק תפוחי עץ, וככה יהיה לה מספיק רסק. כן, אבל תראה איזה בלגן אתה עשית. מה פתאום? אוי, יופי, עכשיו המכשיר התקלקל. למה? כי אתה הכנסת בפנים קליפות. חוץ מזה, למה נגעת במכשיר הזה? מלי אמרה לך שהיא לא מרשה, נכון? אבל אני רציתי להראות לכם שגם אני גדול. תראה למה. אתה שמעת שמלי אמרה קודם, נכון? יש דברים שבשבילם אתה מספיק גדול, ויש דברים שבשבילם אתה עוד קטן. שלום לכם. שלום גוגול. למה? יש לכם מצופים לשחייה? כן, יש. אז תן לו משם מצופים. הנה, אני נותן. מה, גוגול, אתה לא יודע לשחות? תודה, טל. אני? אני בטח יודע לשחות. אבל פלפילון, האח הקטן שלי, הוא לא יודע. טוב, אז ביי. תודה. ביי, גוגול. פלפילון קטן בשביל לשחות. נכון, בשביל לשחות הוא עוד קטן. בגלל זה הוא צריך מצופים. ואתה? אני? מצופים? מה פתאום? נכון, אתה שוחה בלי מצופים, בלי שום בעיה? בטח! בשביל לשחות אני מספיק גדול. כן. ובשביל להפעיל את המכשיר אני עוד קטן. נכון מאוד. עכשיו אני מבין. מצוין. אתה יודע מה? אני מבטיח לך, כשתגדל עוד קצת, אני אלמד אותך איך מפעילים את המכשיר הזה. באמת? כן, אתה תהיה מספיק גדול, ותוכל להכין רסק תפוחים לבד. נהדר. פל? כן. אני... מצטער ש... קלקלתי את הבננות שרצית לקחת. זה בסדר. אחר כך אנחנו נלך, ואנחנו נקטוף עוד. בסדר? פל, אתה גדול! אני גדול מספיק בשביל לעזור לך לסדר את כל הבלגן הזה, לפני שמלי תבוא. תעזור לי? כן. בסדר. טוב, תשמע. מה?
קח את המגב. אוקיי. תביא גם את הדלי ותמלא מים בתוך הדלי. איפה המ... ואחר כך תטבול בתוכם את הסמר. רגע, למה? אבל איפה הדלי? לא, תשחוט אותו טוב טוב, כי אני לא אוהבת שמטפטפת. אבל אני לא מוצא את הדלי. לא משנה, עכשיו יש שם המתית לאבק, אז תביא אותו עכשיו אני אפעיל את המכשיר. למה? למה? כדי לבדוק איפה פועל. קדימה. מה אתה אומר? אני מקווה שהוא יפעל. כן! איך מה לי אומרת? בסדר גמור, מור. טוב, עכשיו בוא נמשיך לנקות את המקום, בסדר? שלום לכם. אני רואה שאתם מסדרים. מלי, אני עשיתי קצת בלגן. אבל טל עזר לי לסדר אותו, והוא גם תיקן את המכשיר. איזה מכשיר? אנחנו נספר לך אחר כך. טוב, תספרו לי מתי שאתם רוצים, העיקר שהכל נקי ומסודר. תזכיר לי, כשהייתי צעירה, היינו כולנו מסדרים ביחד. מלי! סליחה. איפה נמצאת הכרית? מתחת לאוזן השמאלית. איפה נמצאת השמיכה? כל לילה אותי היא מחסה. איפה נמצאים החלומות? החלומות בכל המקומות. איפה גרות העיניים? בפנים בין שתי האוזניים. איפה גרים הצבעים? הקופסה ליד המכחולים. איפה גרות הסוכריות? הסוכריות אסור לי לגלות. לכל דבר מקום אליו הוא שייך, לכל דבר מקום שם הוא מונח. לכל דבר מקום אליו הוא שייך, לכל דבר מקום שם הוא מונח. לכל דבר מקום, לכל דבר מקום, לכל דבר מקום, שם הוא מונח. נו, כבר תתפוצץ כבר, אתה גם כן אתה! אוהו, הבלונים הקטנים האלה כל הזמן עושים בעיות. אבל הם לא יודעים אם יש להם עסק. אני אראה להם איך ינשוף גדול כמוני מפוצץ בלון קטנטן כזה בלי שום בעיה. הנה... אהה! היי! אהה! מה כל זה פה? תעצרו את זה! שלום. שלום גוגול. שלום גוגול. איפה בא לי? היא לקחה רסק תפוחים לגברת היפופוטם. היית צריך לראות כמה רסק. המון. תשמעו, באתי להחזיר את המצופים כי פלפילו לא מוכן להיכנס למים אפילו עם מצופים. באמת? כן, הוא נורא מפחד. כנראה שהוא עדיין קטן מדי. חבל. רגע, יש לי רעיון. אני אראה לו שלא צריך לפחד לשחות. אתה? כן, בשביל זה אני מספיק גדול. נכון, טל? נכון מאוד. למה שוחה? נהדר. תראה לו איך אתה שוחה. טוב. נו. להגיד מי יכול, מה קטן ומה גדול. למשל הנמלה, ליד גמל, לא נראה אותה בכלל, אבל ליד גרגר סוכר. נמלה נראית כמו הר, נמלה נראית כמו הר.
להגיד מי יכול מה קטן ומה גדול. משל הבלון הגדול הוא אוקטון, כשהוא נפוח ועגול הוא נראה מאוד גדול, אבל פתאום יום חדש הגיע, מוסטי מטייל בגינה, ולפתע הוא נעצר נעמד ומסתכל בתדהמה. אבל לא, הוא לא חולם. בדיוק באמצע הגינה ניצב אוהל אינדיאני אמיתי, ועליו ציורים נפלאים.
אחרי שמוסטי מתגבר על תדהמתו, אבא מגיע ועומד לידו. אבא, הוא אומר, האוהל הזה בשבילי? בוודאי, אומר אבא, וגם הקופסה הזו. בקופסה יש שתי נוצות אינדיאניות. צבעים לפנים ומברשות. מוסטי מוקסם מהמשחק החדש שלו. ותראו איך שהוא נראה יפה. נוסיף עוד קצת צבע על הפנים, והנה מוסטי האינדיאני. אני הולך להראות לחברים את תחפושת האינדיאני שלי. חבר אחד כבר נמצא לידו. מוסטי, זה באמת אתה? היי, מר ארנב, אני מוסטי הצ'יף האינדיאני. גם אני יכול להיות אינדיאני? שואל מר ארנב בהתלהבות. כמובן, לך תמצא שתי נוצות אינדיאניות. אין בעיה, תחכה לי, אני מיד חוזר. מוסטי לא מתכוון לבזבז זמן עד שמר ארנב יחזור. הוא עוקב אחרי העקבות. העקבות של מר ארנב. ותראו, הנה מר ארנב, והוא מצא שתי נוצות. מוסטי רוצה להפתיע את חברו, אבל הוא מופתע בעצמו. הוא ראה את נוצותיה של תרנגולת גדולה ושמנמונת. לא נורא, אומר מוסטי, כל אחד יכול לטעות. התרנגולת מביטה מעלה וממשיכה לאכול. בפעם הבאה ילך לי טוב יותר, אומר מוסטי. מוסטי רואה עוד נוצות וחושב שהפעם הוא בטח צודק. אוי ואבוי, אלה הנוצות של הכובע החגיגי של אמא שלו. לצ'יף האינדיאני שלנו נמאס קצת. אני מיואש, אני הולך לנוח באוהל האינדיאני שלי קצת. כשהוא מגיע לאוהל, הוא רואה משהו מוזר. מי זה יושב ליד האוהל? כמובן, מר ארנב. שלום לך, צ'יף אינדיאני. מר ארנב לא מצא שתי נוצות, אבל הוא צבע את האוזניים שלו כמו אינדיאני.
Pepper. שבוע הכי הכי בערוץ הילדים. מי יקבע מה הקטע הכי מצחיק? אתם! מי יחליט איזה קטע הכי מרגש? אתם! מי יבחר את הקטע הכי אהוב? אתם! ומי יחליט איזה קטע הוא הכי הכי בקטע שלכם? שבוע הכי הכי. מתקשרים לטלמסר 055-33-1015, בוחרים בקטעים שהייתם רוצים לראות. 4-8 בינואר, שבוע הכי הכי. אתם בוחרים מה משדרים. הכיתה הנעופפת, גבוה מעל כולם. הכיתה הנעופפת מזמינה אתכם לשאול שאלות בכל התחומים שבעולם. כל מה שמטריד אתכם, כל מה שרציתם לדעת ולא העזתם לשאול. איך נוצרים הרי געש? איזה קול משמיעה הזברה? למה נעלמו הדינוסאורים מהעולם? מה היה משחק המחשב הראשון? איך פועלת מצלמה? ומה זה כוכב שביט? אנחנו נסתיר לכם, אנחנו נראה לכם, אנחנו לא נסתיר מכם שום דבר. כי בכיתה הנעופפת יש תשובות להכל. נשיכו שאלותיכם לתדואר 13295, ניקוד 611-32 תל אביב. נדמה לי שיש לי חטיף מתקתק על הקו. אני מצפה לזה בחיליון עיניים. הוא אמנם רק חרקון קטון, אבל הוא יספיק לעכשיו. היי, שחרר את העלה, חסילון. זה כבר ממש מעצבן אותי הקטע הזה. זהו זה, הנה זה בא, עכשיו. היי, שחרר אותו. כן, ממש, מה זה עניינך בכלל? אתה מצידי יכול להיות הארוחה הבאה שלי. זה לא ילך בלי שתלחם בי. במקרה, אני עסוק מדי. פוחד ממישהו קצת יותר גדול? היי, הרשה לי לתת לך עצה קטנה. אם יש לך טיפת שכל בראש, אז תצלק מכאן לפני שיהיה מאוחר מדי. היי, היי, זהו, זה עד כאן. היי, זה כבר לא יפה, השב לי מיד את החטיף שלי. אני תפלתי אותו בגין אותו ביד. הצלת את חיי. אני שמח שהצלחתי לעזור לך. אולי יום אחד תוכל להחזיר לי טובה. אם אתה שואל אותי, הייתי רץ הביתה בכל המהירות לפני שתיקלע לצרה יותר גדולה. ורצוי שתשמור על עצמך. כנפיים, דון, לא תוכל בלעדיהן. עכשיו, מוטב שתזדרז הביתה.
האמת היא שאין לי בית משום שכבר אין לי הורים. הם פשוט הלכו אליהם קצת אחרי שנולדתי. כלומר, שמעתי אותם אומרים שהם הולכים לחפש אוכל, אז אני לא חושב שהם התכוונו לעזוב אותי לנצח. שני הדברים הקשים ביותר הם לא לדעת מה קרה להוריי ולא לדעת מי אני בעצם. שמעתי אותם קומלירים וזהו שמי, אבל הם אמרו לי, אז חרק אני. ובלי הורים, איך אני אמור אי פעם לדעת? אתה יודע מה? אתה ואני ודאי מאוד דומים. אנחנו גם רעיונים! גם אני גדלתי בלי לדעת מי היו הוריי האמיתיים. ובנוגע למה אתה? למדתי שאני דבורון דבש מפיה של גברת זומזומית טובת לב. היא אמצה אותי כשהייתי תינוק. כן, טוב לי, אין אף אחד שידאג לי. אני לא יכול לומר לך איזה סוג חיפושית אתה, אבל אני מבטיח לך שיעזור לך לנסות לגלות. וכמו פאזל, ושנינו יחד נתאם את החלקים. כן, אתה ואני נהיה כמו אחים, לזה בדיוק יכלתי. בסדר. הסתכל על זה. כן, זה ממש יפהפה. רון מצא חבר חדש, מישהו שחווה את הבדידות והקושי של התבגרות בלא הורים. הוא הרגיש שריפ הוא כמו אח קטן. עכשיו יש לרון אחריות לעזור לו לגלות בדיוק מהו ולאן הוא שייך. רון למד, לפעמים ההרגשה הטובה ביותר נובעת מכך שעוזרים למישהו, ומהידיעה שהמישהו הזה רוצה וגם זקוק לעזרתך. ריפ מזכיר לי אותי. אף על פי שאם חושבים על זה, המקרה שלו הרבה יותר קשה. באמת התכוונתי לכך כשאמרתי לו שהיינו נגלה איזה סוג חיפושית הוא. לכל אחד יש זכות לדעת לפחות את זה? לילה טוב, חבר קטן. שום דבר, אני אמצא רופא בשבילך, אתה תהיה בסדר. מפחיד כאן. אה! אה! אה!
זה לא נראה שיש כאן איש, הכל כל כך שקט. הלו? יש כאן מישהו, בבקשה, אני באמת זקוק לעזרה ממישהו, בבקשה, תנו לי להיכנס. נו, תנו לי להיכנס, אני צריך רופא. הלו, יש כאן מישהו בפנים? אדוני, אדוני, חכה, אני רק רוצה לדעת איפה יש רופא, בבקשה. מה קורה לכם? אני מטפל בילדון מאוד חולה ואני זקוק לעזרה. הצילו, בבקשה, הצילו, מישהו, עזרו לי, בבקשה, עזרו לי. מה אוכל לעשות? כואב לי, אני לא יכול לסבול את הרון. אני כאן לצדך. אל תדאג, אח קטן, אני מבטיח שהכל יהיה בסדר. סלח לי. אתה מוזמן לביתנו. זה בסדר, כאן תהיה בטוח. תודה לך, גברתי, כמעט התייאשתי כבר. אני בטוחה שאבא שלי יוכל למצוא רופא לחברך. מה זה? אוי, ילדתי היקרה, כמה פעמים אני צריכה לומר לך לא להכניזרים לבית. אבל היה קטן זקוק לרופא. הכוונות שלך טובות, אבל חוקים הם חוקים. יש חוקים שמותר להגמיש. הילד נראה די חולה. הוא נח עכשיו. אני משער שעד הבוקר הוא יהיה בסדר. אין סיבה לדאגה. אני כה שמחה. אולי אוכל לשוחח איתך ביחידות, בני? מה שתרצה. ברגע שהוא מחלים, אני מציע שתעזבו. רגע, למה שנמהר לעזוב אותם כך? סמוך עליי, בני, בסדר? דוקטור, האם יש משהו שמתרחש כאן שאתה לא מספר לי? יש משהו? ובכן, הטוב ביותר לכולם הוא שתעשו כפי שאני ממליץ. דוקטור, הוא יהיה בסדר? כן, אל תדאג. תודה. סליחה, את מוכנה לעזור לי? רציתי לדעת על התושבים כאן וממה הם כל כך פוחדים. אולי אני יכול להסביר? אבא! זו המפלצת והביצה, חיפושית המים. אל תתקרב אל הדלת ואל תפתח! טוב. הוא עצום! כן, עכשיו אתה מבין ממה כולנו כל כך פוחדים. מישהו ניסה לסלק אותו? הוא אמנם גדול, אבל אתם חייבים לנסות להילחם. זה עדיף מלתפוס מחסה בכל פעם שהוא יוצא לטייל סביב הביצה. כן, טוב, אתה צודק, אלא שאני חושש שהתושבים המקומיים אינם ידועים באומץ ליבם. אם כך, אני אלך ואומר לו בפניו שאני לא מפחד. הון, אתה דבורון דבש צעיר ואמיץ מאוד, זה בטוח, אבל זה בלתי אפשרי. אני לא מוכן להסתכן בכך שאתה תכעיס אותו ואז הוא יפגע בחרקים נוספים בקהילה. אתה מבין? היי, יופי, מרגיש טוב יותר? כן! זו הסיבה שלא הרגשת טוב. גדלות לך כנפיים חדשות, חבר. היי, עכשיו אני אוכל לעוף סופר דופר! עכשיו אני אוכל לעוף רון, זה נפלא! מזל טוב. וואו, איזה יופי. אני שמחה לראות שהחלמת. וזה הודות לך, משום שעזרת לנו. ריפ, אתה חייב לתודות מיוחדות. תודה.
תודה רבה שהיית חברה. רון ילדי, אני רוצה שתדע שאנחנו מאוד שמחים על כך שיכולנו לעזור. רב תודות מר חול. אוי לא, רציתי לתת להם משהו. מה היה יקירתי? שכחתי שהרזתי בשביל המרוחה שיקחו לדרך. זה מסוכן. בסדר יקירתי, חיפושית המים אף פעם לא יוצאת באור יום. אז אני חושב שאלינו לחזר ולטפל בה. נראה לך שמישהו מהכפר יעזור לנו? כולם שם מתים מפחד ממנה, אז מה אתה אומר חבר? זה רק אתה ואני. אני רק מקווה שאוכל לתפוס אותם בזמן. חוץ מזה, אחרי כל מה שהמשפחה הזו עשתה בשבילנו, אני חושב שאנחנו חייבים לפחות לנסות להיפטר מהמפלצת הזאת. אתה צודק. אנחנו שנינו לא נניח לחר כזה להתעלל בחברנו. בסדר, ריפ, יש לי תוכנית מתוכננת היטב. בוא נלך. אבא, אתה חייב לעשות משהו שיעצור באדם. דיברתי על זה עם רון, ואני באמת לא יודע מה עוד לעשות אם הוא בחר לא להקשיב לעצתי. אבל חייב להיות משהו שאתם יכולים לעשות, אמא. אתם יכולים לגייס את עזרת הכפריים, אני יודעת שאתם יכולים. בסדר, אז עיקר התוכנית הוא לגרום לו לרדוף אחרינו, בסדר? אתה חושב שנצליח, ריק? אין לי ספק בכך. היי, חיפושית מים גדול ורע! אתה פוחד? זה החוצה! בסדר, נברח! אני צוחק! ריף! כל הכבוד! הוא רודף אחריי! עכשיו אתה חייב להרים אותי מהר! אין מפלצת, צי החוצה! אין מפלצת, צי החוצה! אין מפלצת, צי החוצה! אין מפלצת, צי החוצה! תסתכל, ריק, כל תושבי הכפר באו לעזור לנו. זה הרעיון, המשיכו, המשיכו, המשיכו עד שנצליח לסלק אותו מהעיירה. יופי, הם הצליחו לעצבן אותו מספיק, בואו. עלינו להוביל אותו הרחק מכאן. לעולם לא תימלטו. היי, אתה בוגד. אתה בוגד. מה הכוונה? אני אולי חיפושית מים, אבל לעולם לא יהיה כמוהו. אתה שומע את זה? עולם. אני חייב לעזוב אותך, רון. מצאתי את ביתי והוא במים. אתה לא צריך לעזוב לצמיתות או משהו? אני מצטער, אבל אני חייב. למה? המים הם מקומי הטבעי, אבל לעולם לא יהיה כמו המפלצת הזו, באמת! ייתכן שלעולם לא יראה אותך שוב, אבל תמיד אחשוב עליך בתור זה שדאג לי כאילו היה הכי אמיתי, בסדר? ביי, ריפ. התגעגע לך, אחי!
ריפ הצעיר נמצא סוף סוף במקום אליו הוא שייך. לא זו בלבד שהוא כעת יודע מה הוא, אלא הוא גם יודע מי הוא. והוא גם יודע שהעובדה שהוא חיפושית מים אין פירושה שהוא רע. אולי זה ייקח מעט זמן, אבל הוא יוכיח לשכניו מהכפר שגם הוא יכול להיות חבר, בדיוק כפי שהם היו לו לחברים. זה היה שיעור בחברות שהוא למד מאח גדול, ששמו רון הדבורון. שלום, אחי! רון התגעגע לריפ הקטן, אבל הוא שמח בשבילו, והיה גאה על שהיה לו לאח גדול. שעונה על כל הציפיות. יש רק כיתה אחת שעולה כפועה מעל כולם. אז אפשר להדק חגורות. הכיתה המעופפת חוזרת. מעופפת, גבוה מעל כולה, ימים א' עד ה' ב-3. נלך לבדוק מה קורה בכיכר. תהילה, בוא אפס, אין לי זמן, אני ממהר. המועצה שלנו דואגת לפעילות תרבותית בעיירה, ואני גאה להכריז על תחרות רוף בינלאומית שתתרחש בכיכר העיר בעוד שבוע בדיוק. החוק אוסר הימורים לא חוקיים, ולכן אדון גוברטי, שיושרו אינו מוטל בספק, ינהל את ההימורים הרשמיים. המועצה תשתמש בכספים שיגבו מהמאמרים לבניית אולם התעמלות חדש. כן, כן. תחרות אגרוף בינלאומית. הפרס הראשון הוא דג טרי מן המכולת של מריו. סליחה, אדוני, כאן הרשמה? כן, אדוני, אבל יש כאן תור. תור, אה? טוב שאתה מזכיר לי, אני מאוד ממהר. מה קרה לך, מרסל? אתה קראת לי אפס? שם? ויקטור. מקצוע. חבור מדבר. הבא בתור. המשקולות! אקרא את רשימת המשתתפים. אדון ריימונד המדריך, אדון ויקטור חמור מדבר. בשום פנים, אסור לבעלי חיים להשתתף בתחרות. למה הוא תמיד מתערב? נכון מאוד, מאוד נכון. החמור הזה פסול. פרסם את שמות המשתתפים ונתחיל סוף סוף באימורים. אני מצטער, ויקטור. אולי תאמן אותי? אל תשכח, משוך את הפתקים הלבנים. אדון קוסטה נגד אדון ארדוק. המנצח ילחם עם אדון ריימונד, המדריך המקומי.
20 על ארדוק. אני 8. 10 על ארדוק. 3. אף אחד לא מאמר עליי. לאן הוא הולך? רבותיי, בואו נספור את הכסף. זה הכסף שהשקיעו בך, ארדוק ידידי. בקוסטה השקיעו 40 אגרות, וזה מה שהשקיעו במדריך המקומי שלנו. לך כדאי לאמר על עצמך ולזכות בכל הכסף שהושקע בארדוק בתנאי שהוא יסכים להפסיד. תמורת תשלום, כמובן. אני מוכן להפסיד תמורת תשלום, כמובן. אם כך הכל סגור, אסור שיראו אותנו אחד. אם משהו ישתנה, אשלח לך מכתב עם שליח מיוחד. אוזניים גדולות יכולות להיות שימושיות. שלום, ויקטור, איפה היית? יש לי חדשות מעניינות מאוד. תקרא לקוסטה ונתכנן תוכנית פעולה. סוף סוף הגיע הרגע שכולנו ציפינו לו. הקרב הראשון בין קוסטה ששוקל 45 קילוגרמים... למה קטינה מתעכב? לבין ארדוק ששוקל 87 קילוגרמים. היי, אדוני, הודעה. זה בשבילי, תן. אתה צריך להפסיד לקוסטה. אנטואן, זהירות! יש, אני ניצחתי! הכל בשביל הכסף. נו, איך אתה מסתדר? אני הפסדתי. עכשיו תן את הכסף. מה? הפסדת? או, לא. הגענו לשלב הגמר. רבותיי! אחת, שתיים, שלוש, ניצחון! ניצחתי שוב! בראבו, בראבו! הוא זוכה בתשורות, אבל אני המנצח האמיתי. ילדים. מי יקבע מה הקטע הכי מצחיק? אתם! מי יחליט איזה קטע הכי מרגש? אתם! מי יבחר את הקטע הכי אהוב? אתם! ומי יחליט איזה קטע הוא הכי הכי בקטע שלכם? שבוע הכי הכי. מתקשרים לטלמסר 055-33-1015 בוחרים בקטעים שהייתם רוצים לראות. 4-8 בינואר, שבוע הכי הכי. אתם בוחרים מה משדרים. הכיתה לא הופפת, גבוה מעל כולם. רובינזון זוקו עבד במערכת, שם שטף רצפות קצת בפיזור, שלחו לאי מבודד קצת, בתמורה לזכויות על הסיפור. בום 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 בום. רובינזון זוקו, רובינזון זוקו, את הסיפורים שהוא כתב בלי מאמץ. רובינזון זוקו, רובינזון זוקו, מסתבר שמן האצבע הוא מצץ, מצץ. מיום א' ועדבר, בני השבט ידידיו, על האי רוצים לשמור כולם בסוד. ביום ד' הגדול מגן על זוכו מהכל, משימתם היא לחיות כך עוד ועוד. רובינזון זוכו, רובינזון זוכו, סיפורי אימה כותבו על האי. רובינזון זוכו, רובינזון זוכו, מצב פיסת שלווה, אך תאוריו ממש זוועה, כי את כולנו להפחיד כך הוא קיווה. רובינזון זוקרו, זוקרו! תנין מחייך מאחוריך! אל תתרגש, קפטן! התנין הזה ממש מעולף! היכונו לקבלת בנקום! תפסתי! הדיוק שלו לא יאמן! בחזרה לניו יורק! התחפושת הזאת לא מאכזבת!
הסיפור של זוקרו, אבל הפעם הסיפור לא יגיע לידו. מהר, מהר, צריך להגיע לדפוס. שכוח יהיה, תודה לך קוטר, לולא תפסת את השק בזמן, מר פלויד לא היה מקבל את הפרק האחרון של רובינזון. למה זה מגיע לי? בומרה. הרפתקאות רובינזון ממש מסמרות שיער השבוע, אדוני, והוא לא הזכיר אפילו את התנין בביתו, ראיתי אותו בעיניי. הוא בחור אמיץ וגיבור, יושב לו לבדו על האם הוא קף סכנות איומות כל כך. שקרים! הכל שקרים! הסכנה היחידה העורבת לו היא נפילה מן הארסל שלו בזמן שנת הצהריים. מה קוטר? מה אתה עושה שם למעלה? אני? שאלה טובה אדוני, אבל שלומי לא חשוב, מה שלומך? מכיוון שאתה חובב להדותים, אז דע לך שיש קרקס בעיר. גש לשם תכף ומיד. קרקס? אבל אני עיתונאי, איך אצטרף לקרקס? מי דיבר על הצטרפות? אני רוצה כתבה למופע המרכזי שלהם. מפלצת כלשהי? מפלצת? כן, מר פלויד, אני כבר יוצא. לרובינזון יש מפלצת וגם לי תהיה. אדוני, רק עניין אחד פעות. תוכל להוריד אותי? תודה רבה, אדוני. האיש לא שמע מילה מדבריי. ידידי המכונף, פלויד והמפלצת שלו נתנו לי רעיון. נשלח מפלצת אמיתית לאיש של זוקרו. המפלצת מהקרקס, חסל סדר תחפות מגוחכות, אכתוף את הזוועה המקורית ואשחרר אותה, היא הבודד, בקרבת הפיראטים. המפלצת תרצות מהם קציצות.